קלאפר? מה שאת עושה עם זה, את הסרטים שהוא עושה את האקשן? לא יודע, בסדר. רגע, משהו חשוב מאוד. לא לשחק איתו, רק לשמור עליו, תסכימו עליו, ועין. לא לדעת. אמא לא מושה מוקדה. אמא, אני חושב שמעתי לפני רגע, אמא. אבל בוא נרקו במה אני יכול לקרות. לא, אני חושב. טענו שכנת אותי, יאללה. אני כבר יכול לקרות. מה זה, איפה אני? יו, מה מגדים אין? מה זה, איפה אני? שחר, איפה? שחר! שחר, אני עוד רגע מתעלף, נו! זה מה שקוראים לילדה הזאת. זה. איפה אני? מישהו פה! מישהו פה! עשינו, לא הקשבנו, היינו... כן, באמת היינו צריכים להגיד לאמא. אה, יש שם איש גבוה, הוא נראה של פעם, תקשיב. זה נראה איזשהו מי... את רואה? כן, אז בוא נלך אליו, באמת, הוא גם זקן, הוא ברוך שהוא יודע. יאללה, בואו. אוי, חגי, תראה, ילדים. תראה, באים אלינו, אני לא מאמין! ילדים, שלום, איפה אתם באתם? אנחנו... איך הגענו לפה משנת 2014? 2014, אפילו לא למדתי לספור את כל כך, אנחנו מעבר! למה איזה שנה אנחנו פה? אל תשאל, ילד, אל תשאל, כל כך ותיקים. אתם שמחים שבאתם לפה? לא. רציתם את זה? ביקשתם? מימשו לכם משאלה? לא, אנחנו מנסים לחזור למושבינו. איך אפשר לעזור להם, חגוגי? יש לך רעיון, חגי? סבא, נתפסק להם על האגדה. נכון מאוד. חגי הזכיר לי את האגדה לפני שנים רבות רבות, מארץ רחוקה רחוקה. הגיע לפה משהו כזה מלבני גדול עם גלגלים גדולים ואיש בתוכו שלא מכירים כך שנראה. אולי הוא אמר קוראים לזה בוס, בוס, עוד בוס, אני מכיר סוס, הוא אמר אולי בוס, ולא יכל לחזור, לא יכל לזוז, לא יכל... יום אחד הגיע לו מישהו מיוחד, לא יודעים אפילו מי זה, ואמר לו, אם אתה רוצה לחזור חזרה לעתיד, אתה צריך להתפלל שיבוא אליך ילד וילדה חמודים במיוחד, מהעתיד גם. ויעלו לתוך הבוס שלך. מה, אולי זה במקרה אנחנו? איפה האוטובוס נמצא? אז איך אנחנו יוצאים מפה? ישר כל הזמן, עד שאתם תראו משהו גדול גדול עם גלגלים עגולים. שחר, אני יודע איפה זה. תודה לך, אדוני. אוי, הצלחה רבה, ילמדות, הצלחה רבה, ילדתי בהצלחה, יברך אותך בורא עולם. בהצלחה לכם, אשמח מאוד לשמוע שחזרתם, תשלחו לי פאקס הגעתם. הילדים האלו, הם הצליחו לחזור. טוב, אז בוא נרים כוסית להצלחתם. לחיי! הגענו!
אני מאמין, מי אתם? מי אתם ילדים יקרים? אנחנו ילדים בשנת 2014. אנחנו שמענו אגדה ש... זו בשורה טובה מאוד בשבילי. אתה... שמענו אגדה ש... שמענו להזדקן, הוא סיפר לנו אגדה. זה לא אגדה, זו אמת. זה אני הוא שמחכה באוטובוס שלי אלפי שנים מאז שהגעתי לעבר, שלא מרצוני. ורצוני הוא רק לחזור למשפחתי, לילדיי, כבר נכדה, אני מתרגש, תודה שבאתם. אינני מאמין, זה חלום שמתגשר, אגדה שהופכת למציאות. ילדים יקרים, בואו נישא תפילה לבורא עולם, שיחזיר אותנו שהחלום יתגשם. בשוב השם שיבת ציון היינו כחולמים היינו שלום ילדים יקרים, בהצלחה לכם, וניפגש בעתיד ונשמח כולנו. יאללה, בואי נעור. לא נראה, לא נראה, כי אנחנו לא נראות. איפה הייתם? איפה הייתם? לא, אתה לא מבין מה קרה. בואו נלך לאמא. הקדוש ברוך הוא את כולנו אוהב תראה שמחר ייגמר הכל יש תקווה אם נשאיר כולנו יחד יש אמונה חזקה מכל הפחד לא ניפול, לא נירד כי אנחנו לא לבד יש לנו השם אחד אורי, שלום!